עדיף היה מבחינת כולם שהוא יפרוש. אבל בעיה והוא לא רוצה לפרוש, אז אין להם פה הרבה ברירה. או שהם מתאגדים אחריו ותומכים בו עד הסוף, או שהם עושים מה שראינו שהם התחילו לעשות, וזה לדעתי עקב הדבר הכי גרוע, מכיוון שפה זה קורע את המפלגה הדמוקרטית, זה מוכיח לפני קבל עם ועדה, שהם למעשה לא יכולים לשלוט, לא יכולים לפעול באופן קוהרנטי, לא יכולים לפעול באופן מוסכם. וכשאנחנו רואים את הקולות האלה שבאים היום כבר באופן לא אנונימי, מחברי קונגרס, מחברי סנאט, אתה יודע יעקב, היום בערב שלנו, בקבוצה של חברי קונגרס דמוקרטי, בית הנבחרים, הם נפגשים הערב בוושינגטון, מחר זה יהיה קבוצה של חברי סנאט בראשותו של מארק וורנר, שהוא גם אחד מראשי הדמוקרטים. הדברים האלה פוגעים מאוד מאוד במועמדות, וככל שהוא מתבצר יותר, הקרע הולך ומתרחב, ואז אני רואה פה פשוט התרסקות שאתה יודע, שהכתובת כתובה על הקיר.